ישנה חוכמה בעולם שבדורות שלנו פחות ידועה. בדורות קדמונים היו יודעים אותה מאוד. זה חוכמת ההשפעות של גרמי השמיים. זה הכוכבים, המזלות, שמש וירח. פרעו היה אחד החכמים הגדולים ביותר בכל הדורות בחוכמה הזאת. משה רבנו שבא ואמר לפרעו, קדוש ברוך הוא שלח אותי אליך, שלח את עמי. אמר לו פרעו, מי השם אשר אשמע בקולו? אני שיודע כאלה חוכמות ויודע להשפיע, להמשיך השפעות כאלה גדולות, מי אשר אשמע בקולו? אומר לו משה רבנו, דע לך, אני יודע שאתה יודע הרבה חוכמות בכוחות, ברוחניות, בהשפעות, שכל כוחות וגרמי השמיים. אבל תדע שמעל הכל יש בורא שהוא בעצם מפעיל את כל המערכת הזאת. כך גם בחיים שלנו, לפעמים אנחנו נתקלים במערכות כל כך גדולות, כל כך עוצמתיות, נראות בעלות כוח כל כך גדול, אבל אנחנו תמיד צריכים לזכור את מה שמשה אמר לפרעה. גם אנחנו צריכים להגיד לפרעה המודרני. לפעמים הפרעה המודרני הוא בתוכנו, וזה ההתפעלות ממציאות העולם. אבל משה שבתוכנו, הצדיק שבתוכנו, צריך להגיד לפרעה שבתוכנו, נכון שיש פה עוצמות, כוחות, השפעות, מהלכים עוצמתיים מאוד, אבל כל זה, יש מישהו שמניע את כל זה, ואדם יהודי יכול להתחבר ישירות עם מי שמשפיע את כל המהלכים האלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.